חרם חברתי הוא חוויה עוצמתית, שלעיתים נמשכת שנים רבות, והתוצאות שלה קשות וכואבות. כשישה אחוזים מהתלמידים בישראל מספרים שהוחרמו ב-2015, והשיעור גבוה במיוחד בבתי ספר יסודיים ובקרב תלמידים מהמגזר הערבי. כמעט כל התלמידים בישראל נחשפים לחרם במהלך תקופת הלימודים, ובכל רגע נתון, בלמעלה מ-60% מהכיתות, לומד לפחות ילד אחד מוחרם. ב-79% מהכיתות בחינוך הערבי ובחצי מהכיתות בחינוך העברי. בקרב יהודים, אחוז הבנים והבנות המדווחים על חרם דומה, כ-5% מהבנות לעומת כ-4.5% מהבנים. במגזר הערבי השיעור הכללי כפול, 11% מהתלמידים סיפרו שהוחרמו, וכאן דווקא הבנים נוטים לדווח על חרם יותר מהבנות. לילדים מרקע חברתי-כלכלי נמוך, יש סיכוי גבוה יותר לסבול מחרם. הסיכוי שתלמידים יוחרמו גבוה יותר בכיתה שבה השכלת ההורים הממוצעת נמוכה, והסיכוי של תלמיד להיות מוחרם גדל ככל שהשכלת הוריו נמוכה יותר. הקשר הזה מתקיים בכל המגזרים. אבל יש גם חדשות טובות. בין 2007 ל-2015 חלה ירידה ניכרת בשיעור הקורבנות לחרם. בחינוך הערבי מ-18 ל-11 אחוזים, ובחינוך היהודי מ-5 לכ-3.5 אחוזים. יתרה מכך, עיקר הירידה חלה בקרב אלה שצפויים יותר לסבול מחרמות. תלמידים ביסודי ובחינוך הערבי.